שלום, ותודה שחזרתם לחלק השלישי והאחרון של התרגול במטריצות. בואו נצא לדרך. הוכיחו הפריחו כל אחד מהבאים. אם A מטריצה סימטרית ו-B אנטי-סימטרית, אז A, B אנטי-סימטרית. נשמע מאוד מאוד הגיוני. אבל זה לא נכון. הנה דוגמה נגדית. A סימטרית, B אנטי סימטרית, שימו לב שאנחנו מחפשים דוגמאות נגדיות, רצוי להסתפק במטריצות קטנות, לא צריך להסתבך עם חשבונות מסובכים. וכמובן שאנחנו כופלים, אנחנו מקבלים ש-AB שווה ל 12, 6, מינוס 24, 12, המטריצה הזו היא לא סימטרית, לא אנטי סימטרית, איך אומרים? עוד מטריצה ריבועית. אהה, בואו ננסה להוכיח. למה? כדי לראות מה קרה שם שכל העסק הזה נפל. בואו נראה. a, b, t שווה, פותחים סוגריים, b, t, a, t b, t. b היא סימטרית, לכן b, t יהיה מינוס b, a סימטרית, לכן a, t יהיה שווה ל-a, ומקבלים מינוס b,a. ומה רצינו לקבל? מינוס a, b. שוב, הדברים נופלים, כי אין חוק חילוף בכפל. הנה עוד שאלה. a אלכסונית ו-b סימטרית. אה, אז A, B בטוח סימטרית. מה, אלכסונית, מה היא כבר עושה? טוב, גם זה לא עובד. הנה, יש לי מטריצה סימטרית, 5, 6, 6, 3. יש לי את A, שהפעם היא אלכסונית, 1, 0, 0, 4, ובואו נכפול ונראה מה יוצא A, B. המכפלה A, B, זוכרים? שורה הראשונה, 5, 6. ארבע פעמים שורה שנייה, 24-12. לא נשמר. עכשיו שחושבים על זה, זה מאוד הגיוני. כל איבר באלכסון פה משנה לנו שורה אחרת. אז אנחנו מקלקלים את הסימטריות שהיה לנו קודם, שהמשולש העליון שווה למשולש התחתון. לא סימטרית כמובן. A, B, מטריצות סימטריות. אז A, B, סימטרית עם והאקים. A, B שווה ל-B, A. Hmm, מעניין, A, B ראינו לא חייב לצאת סימטרית, אבל פה הוסיפו לי תנאי, זה יצא סימטרית המכפלה, אבל אם ורק אם A, B שווה ל-B, כלומר אם ורק אם A ו-B מתחלפות בכפל. אהה, הפעם זה נכון, שמו לנו תנאי, הפעם זה יעבוד. בואו נראה. כיוון ראשון, נניח ש ab שווה ל ba ונראה ש ab באמת יוצאת סימטרית. אז הנה, ABT שווה, בגלל ש-ab שווה ל-ba, במקום ab אני יכולה להציב b,a. עכשיו נפתח סוגריים, at b,t, מהסוף להתחלה, אבל a סימטרית ו-b סימטרית, ולכן at b,t זה ab קיבלנו abt שווה ל-ab, מסקנה? ab סימטרית. אה, כיוון שני, נניח ש-ab סימטרית, אנחנו רוצים להראות ש-ab שווה ל-ba. AB שווה ל-ABT. למה? כי AB היא סימטרית. לוקחים את AB, שמים T על הראש, לא קורה כלום. לכן AB שווה ל-ABT. עכשיו נפתח סוגריים לפי חוקי שחלוף, BTAT. אבל B ו-A סימטריות, לכן BTAT זה BA. מה קיבלנו? ש-AB שווה ל-BA. אהה, הנה, הצלחנו להוכיח. לכן, כשלוקחים שתי מטריצות סימטריות, כפלתם ויצא סימטרית, אתם יודעים שהן מתחלפות בכפל. הן מתחלפות בכפל, כשתכפלו היא תצא סימטרית. זה התנאי שזה יעבוד לנו. A מטריצה מסדר M על N, mm, ברחנו כבר מהמטריצות הריבועיות כאן. אז A-A-T בהכרח סימטרית. קודם כל כדאי לשים לב, A עם A-T זה לכפול מטריצה M על N עם N על M, ולכן הכפל יהיה מוגדר. לא רק שהוא יהיה מוגדר, התוצאה תהיה מטריצה ריבועית, ולא רק שהיא ריבועית, היא אפילו סימטרית. אז בואו נראה את זה. הפעם זה נכון, בואו נוכיח. A, A, T, אני שמה T על הראש. אין לי מושג מה יוצא, אבל לשכלף מטריצות תמיד אפשר, כל לא עוד הקפל מוגדר. ואם המטריצה היא M על N, אז A ו-T a -T מוגדר, שמנו T על הראש. מה מקבלים מהסוף להתחלה? ATT, ATT ו-AT, אבל ATT זה A, אז מה קיבלנו AAT? לקחנו AAT, שמנו T על הראש, קיבלנו AAT, ולכן AAT היא מטריצה סימטרית, בין אם המטריצה ריבועית ובין אם לא. עוד שאלה, אם A בריבוע סימטרית, האם זה אומר ש-A סימטרית? לא, זה לא עובד. הנה דוגמה. אני לוקחת את A, מטריצה, שהיא לא סימטרית, נכון? האיבר במשולש העליון לא שווה לאיבר במשולש התחתון, לא מטריצה סימטרית. בואו נראה מה קורה אם מעלים את A בריבוע. A בריבוע שווה לאפס. מטריצת אפסים ריבועית היא מטריצה סימטרית. זהו, לקחתי מטריצה לא סימטרית, העליתי בריבוע וקיבלתי סימטרית. אז אם A בריבוע סימטרית, לא מחייב שהאי תהיה סימטרית. כמובן שאם איי סימטרית, אז איי בריבוע כן סימטרית, כי כפלנו שתי מטריצות שמתחלפות בכפל, ולכן זה יוצא סימטרי. או ראינו כבר שמטריצות סימטריות סגורות להלאה בחזקה. אבל הפעם, שימו לב, היה לי את הכיוון ההפוך. העלו בריבוע, קיבלו סימטרית. האם העלו מטריצה שהיא סימטרית? יצא לנו שלא. הנה, ראינו פה דוגמה נגדית. זהו חברים, פה סיימנו. לא רק שסיימנו את החלק השלישי של התרגול, סיימנו את פרק 2. בשיעור הבא נתחיל פרק 3, מערכת משוואות לינארית, לינאריות, והמטריצות יבואו לעזר שם בשביל לפתור את הבעיות שיצוצו. תודה רבה לכם.